משה רבנו, מיד כשנולד כתוב שכל הבית התמלא אורה, הרגישו שיש כאן נשמה מיוחדת שירדה לעולם. אבל עדיין לא הוקבע שהוא יהיה זה שיגאל את ישראל, עד שהקדוש ברוך הוא בחן אותו בסיפור של הגדי. אז העולם היה רגיל להתייחס לבעלי חיים מאוד באכזריות. מתייחסים אליהם כמו חפצים. אפילו לבני אדם היו מתייחסים כמו חפצים בתקופה של עבדות. וכשמשה היה רואה צאן, ראה את הגדי שבורח מהעדר, רץ אחריו, חשב שהוא מנסה להתחמק. והגדי ממהר, ומשה רץ אחריו. עד שראה אותו שהגיע למקום שיש מעיין של מים ושתה. הבין, הוא היה צמא מאוד, לא דאגתי לו מספיק למים, אז הוא דאג לעצמו. הוא מסתכל עליו בחמלה, רחמיו נחמרים עליו. כך הגדי הזה הצטער, הרים אותו על כתפו, פייס אותו, לא גרר אותו חזור, שם אותו על הכתף, מפייס אותו, החזיר אותו לעדר. אמר לו הקדוש ברוך הוא, יש בלבך רחמים על הגדי, כשאתה רואה צון, אתה תראה את הצון שלי. אתה תגאל את עם ישראל. מגיע למצרים, לא פשוט להיכנס לעמוד לפני פרעו, אימפריה אדירה, אבל הוא בא בשליחות השם. ההתגלות הראשונה של הקדוש ברוך הוא אליו הייתה בסנה, והנה הסנה בוער באש והסנה איננו הוקל. הקדוש ברוך הוא שולח אותו שילך למצרים לגאול את עם ישראל. משה רבנו מתנגד, רואים בתורה כמה הוא מנסה להתחמק. מה פשר ההתחמקות הזאת? הקדוש ברוך הוא אומר לך, לך לגאול את ישראל, זכות גדולה. והוא אומר לו, לא, שלח נא ביד תשלח. עד היום אחי היה המנהיג של עם ישראל. אם עכשיו אני הולך לגאול את ישראל, אחי הגדול, הוא הבכור, עלול להרגיש לא טוב. הייתה מרים ואחר כך אהרון. והנה גם הוא יוצא לקראתך, ורעך ושמח בליבו. עכשיו הוא הסכים לקבל את התפקיד. משה רבנו מקבל את התפקיד, יורד למצרים, 10 מכות, כל מכה נס עצום מצד עצמו. גם כשפרעה מנסה לבחון אותו, אולי יש כאן איזה כישוף, אולי יש פה איזה תחבולה, שאמר לו, תסיר מעליי את הצפרדעים, אני לא יכול לשמוע אותם, כל הקרקורים, נכנסים להם בתוך המיטות, בתוך האוכל. קרא למשה, מתחנן לפניו, תסלק ממני את המוות הזה. אומר לו משה, למתי? מתי אתה רוצה שהם יסתלקו? למרבה הפלא, עונה לו פרעה, מחר. אבל אתה כל כך סובל, כל כך התחננת, תגיד עכשיו. אבל פרעה, הרי מצרים הייתה ערש הכישופים. פרעה חשד במשה, אם הוא שואל מתי, כנראה שהוא יודע שגם בלי שהוא יעשה שום דבר, הם עכשיו צריכים להסתלק. אז הוא שואל מתי, הוא בטוח שאני אגיד לו עכשיו, ואז כשהם יסתלקו, ימותו, אז אני אתלה את זה בו. אני מוכן לסבול עוד יום, ונראה אם זה אמיתי. אז הוא אומר לו מחר, אומר לו משה, אין שום בעיה, תסבול עוד יום. זה מה שאתה רוצה, בבקשה. וכך היה. למחרת מתו כל הצפרדעים, כל 10 המכות, מהלכים פיליים, פרופסור אמנואל וילקובסקי מצא בפפירוס במצרים, והוא מספר על עצמו שכשהוא קרא את הפפירוס הזה הוא חשד בעצמו שבגלל שהוא יהודי, אומנם הוא לא היה אדם דתי, אבל הוא חשד בעצמו, אולי בגלל שאני יהודי אני מפרש את זה כך, שלח לחוקר גוי שגם הוא יודע לפענח את כתב החרטומים, ושאל אותו מה כתוב כאן, ואמר לו, נראה לי שעלית על עדות של מצרים מאותה תקופה שמספר על 10 המכות מנקודת מבטו. מספר שם שהנהר הפך לדם, 7 מתוך 10 המכות מפורטות שם, והם כותבים שהפפירוס היה קרוע, אבל הוא מדבר על 10 קטסטרופות שנחתו על מצרים. אפשר לראות את הצילום בספר הארכיאולוגיה התנכית, בחלק הראשון יש את הצילום של הפפירוס הזה. מופתים פיליים שעם ישראל עברו שם במצרים. יצאו קריאת ים סוף, ומשה הוא המוביל, הוא המנהיג. עלה להר סיני 40 יום ו-40 לילה, לא אכל ולא שתה. שם קיבל את כל התורה שבכתב והתורה שבעל פה, כמו שהוא אומר לעם ישראל אחרי שהוא ירד. ואותי ציווה השם בעת ההיא ללמד אתכם חוקים ומשפטים. בשביל לקחת 10 הדיברות ולרדת מספיק דקה, לא צריך 40 יום. יש להם הרבה ילדים ונוער בטוחים. מה עשה משה בסיני? לקח 10 הדיברות וירד. אז מתעוררות אצלהם שאלות. מאיפה יצא התפילים? זה לא כתוב ב10 הדיברות. אבל משה בעצמו מספר אחרי שהוא ירד מהר סיני, ואותי ציווה השם בעת ההיא ללמד אתכם חוקים ומשפטים, התורה שבכתב כתובה בקצרה, וקשרתם לאות על ידיך והיו לטוטפות בין עיניך. אבל את מה לקשור, איפה לקשור, במה לקשור, כל זה קיבל בעל פה, כמו שכתוב בתלמוד, תפילין שחורות הלכה למשה מסיני, תפילין מרובעות, איזה פרשיות יהיו בתפילין, כל הדברים האלה הלכה למשה מסיני שקיבל והעביר. ואותם 40 יום שמשה היה בהר סיני, קרן אור פניו, קיבל את התואר איש האלוהים. איזה אדם זוכה לתואר כזה? קרן אור פניו.
הגוף עצמו, לא היה חציצה בפני הנשמה, כל כך הזדקך, ויראו מגשת אליו, כשהיה הולך כמו פרוז'קטור, בוקע לו מהפנים, נבהלו ממנו. כשהוא ירד מהר סיני, הוא לא הבין למה כולם בורחים. וייתן על פניו מסווה. רק כשהיה נכנס למשכן לדבר עם הקדוש ברוך הוא, היה מסיר את המסווה, והקדוש ברוך הוא מדבר איתו מבין שני הקרובים על הארון הברית, במקום שלוחות הברית היו, היו שני קרובים, כמו שני תינוקות מזהב טהור, מבין שני הקרובים הקדוש ברוך הוא היה מדבר איתו. ואז כשהוא מדבר עם בורא עולם, מוריד את המסווה. יוצא החוצה, היה נתן את המסווה. מאז שירד מסיני 40 שנות נידודים במדבר, עם ישראל לא ראו את הפנים של משה. היה עם מסווה. קורח יצא נגדו, יחד עם דתן ואבירם. משה רבנו קורא להם לדתן ואבירם כדי להסביר להם, הוא לא רוצה מחלוקות. ויאמרו לא נעלה. המעט כי אליתנו מארץ מצרים, להמיתנו במדבר, כי תסתרר עלינו גם מסתרר. מדברים עליו בחוצפה. מה כתוב אחר כך? ויקום משה, וילך אל דתן ואבירם. אתה מלך, אתה שולט בעם, תשלח שוטרים שיביאו אותם. אבל משה אומר, אני לא רוצה מחלוקות. אני אלך אליהם. אולי כשירו אותי שאני בא, אני אשפיל מכבודי, אולי הם ישתנו. בסוף, שום דבר לא עזר. אז אמר, אם בריאה עברה השם ופצתה הארץ את פיה, אז תדעו מי האמת, הרי הם ירערו על המנהיגות של משה רבנו. והאדמה נפתחה, כולם נבלעו, זה לא היה בולען שנפער וכולם נפלו פנימה. אלא כתוב, ותפתח הארץ את פיה, כמו אדם שפותח את הפה, מכניס מזון וסוגר חזרה. כך היה, אדמה נפתחה, כל אלה נפלו בפנים, קורח ועדתו עם האוהלים שלהם ודתן ואבירם, ואדמה נסגרה חזרה, ותחס עליהם הארץ, אומרת התורה. זה היה מעמד מבהיל, וכל העם נסו לכולם, כל עם ישראל ברח לכל הכיוונים, מרוב פחד. ומשה בענבה שלו הולך גם לאנשים האלה. מרים ואהרון מדברים עליו, ומשה שותק. מה הם דיברו עליו? כתוב שמרים שמעה את ציפורה, אשתו של משה, שכששמעה שאלדד ומדד נהיו נביאים, אז היא אמרה, כנראה שעכשיו גם בעליהם יפרשו מהם, כמו שבעלי פרש ממני. ומרים נדהמה, וכי מי שנביא אז הוא לא חי עם אישה? אמנם הוא חי איתה עד עכשיו, והביאו ילדים לעולם. אבל אחרי מעמד הר סיני, משה רבנו כבר פרש מאשתו. אז מרים דיברה עם אהרון, מה זה צריך להיות? רק הוא נביא, גם אנחנו נביאים. הרי מרים הייתה נביא, אהרון היה נביא. אז למה הוא פרש מאשתו? אולי הוא מדמיין דמיונות שהוא מרגיש את עצמו חשוב? כך דיברו בינם לבין עצמם, שמשהו כאן לא בסדר בהנהגה של משה רבנו. מה הפסוק שאחרי? והאיש משה ענב מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה. הפסוק הזה כתוב כאן, אחרי שאהרון ומרים דיברו עליו. רק לשון הפסוק, ותדבר מרים ואהרון במשה. כי מרים היא זו שדיברה ואהרון הקשיב. רק הוא לא מיכה בידה, צריך להגיד לה, משה רבנו, את יודעת, הקדוש ברוך הוא סומך עליו, מי אנחנו שנפקפק בהנהגה שלו, אם בורא עולם סומך עליו, אז הוא יודע מה שהוא עושה. אבל הוא שתק, באמת פלא, למה הוא פרש מאשתו? מה הייתה התשובה האמיתית? למה באמת הוא פרש מאשתו? כל הנביאים, כותב הרמב״ם, כשהם מתנבאים, הנביא קורס לאדמה. זאת אומרת, הוא מתעלף, כמו אילפון, ויש עליו השראת שכינה באותה שעה, ואז הוא מגיע לקריסת מערכות מבחינה פיזית. הקדוש ברוך הוא מדבר איתו, ואז הוא קם ואומר מה שהוא שמע. משה רבנו לא כך. היה בדרגת נבואה שונה מכל הנביאים. ולא היה צריך הכנה לקראת הנבואה. כל נביא, כדי שהנבואה תשרה עליו, היה צריך לעבור תהליך ארוך של הכנה. של פרישות מהחומר, של התקדשות, של עלייה, של דבקות המחשבה בבורא עולם. היה צריך לעבור תהליך מאוד גבוה מבחינה רוחנית. ואצל משה זה לא היה כך. פתאום הקדוש ברוך הוא בא ומדבר איתו. משה אמר, בדרגה שלו, שהקדוש ברוך הוא פתאום יכול לרצות לדבר איתו, אם הוא יצטרך תבילה במקווה, אם הוא יהיה עם אשתו, זה לא מתאים שעכשיו הקדוש ברוך הוא רוצה להתגלות אליו, הוא לא יכול להתגלות כי הוא לא בדרגה המתאימה. אז אמר, כדי להכין את עצמי באופן קבוע להתגלות אלוקית, זה מקרה יוצא דופן, שאחרי שכבר הביא ילדים לעולם, אז פרש מאשתו. אבל הם לא ידעו שמשה בדרגה יותר מהם. לכן הם דיברו עליו. וכשהקדוש ברוך הוא התערב בשיחה, הרי משה הוא היחיד שידע את התשובה למה הוא שונה משאר הנביאים. כל הנביאים היו בטוחים באותה תקופה שמשה הוא בדרגה שלהם, ומשה יודע שהוא בדרגה מעל. כשדיברו עליו מרים ואהרון, מה הוא היה צריך לענות להם? נכון שאתם נביאים, הרי הם טענו רק במשה דיבר השם, גם בנו דיבר, גם אנחנו נביאים.
היה משה צריך לומר להם, איפה אתם ואיפה אני? אתם בדרגה אחרת, אני בדרגה יותר גבוהה. הרמב״ם כותב שאפילו המלך המשיח, שיהיה בדרגת נבואה יותר מכל הנביאים, הוא לא יגיע למדרגת משה. משה זה אדון הנביאים, כך חז"ל מכנים אותו בכמה מקומות. אדון הנביאים, הוא מעל כולם. היחיד שיודע תשובה למה הוא פרש מאשתו זה רק משה. והאיש משה ענב מאוד, הוא מוכן שיתיחו בו דברים והוא לא ידבר. הוא לא מסוגל להגיד אני יותר מכם, אז פוגעים בי, מעליבים אותי, אבל אני לא מסוגל להגיד את המילים אתם פחות ממני, אני יותר. לכן, במצב כזה שהאדם לא רוצה להתפאר בפני אחרים, הקדוש ברוך הוא יתערב בשיחה. כל הנביאים, גם כשהקדוש ברוך הוא מדבר איתם, ההתגלות לא הייתה בצורה שקופה ובהירה לחלוטין, כי עדיין יש להם חומר, יש להם גוף, אמנם יתקדשו, נהיו נביאים, להיות נביא זו דרגה מאוד גבוהה, אבל עדיין יש איזה תשטוש בהתגלות האלוקית כלפיהם. לא כן עבדי משה, בכל ביתי נאמן הוא, פה אל פה אדבר בו. מה זה פה אל פה? כמו אדם שעומד מול השני מדבר איתו, הוא מראה ולא בחידות. כל נביא היה מקבל את הנבואה בהשתלשלות של חידות עד שהוא מבין את המשמעות. כמו שכתוב אצל ירמיה, מה אתה רואה? ואומר סיר נפוח אני רואה ופניו מפני צפון. אומר לו הקדוש ברוך הוא, מצפון תיפתח הרעה, משם יבוא מלך בבל להחריב את ירושלים. למה צריך את המשל? כי ההתגלות הייתה באה בצורה של השתלשלות שיוכל להכיל את ריבוי האור של אותה נבואה. אבל משה רבנו, פה אל פה אדבר בו, הוא מראה ולא בחידות, ותמונת השם יביט. זה על דרך המשל, הקדוש ברוך הוא אינו גוף ולא דמות הגוף. הכוונה, כמו שאדם רואה דבר בהיר, תמונה ברורה, כך משה בהתגלות הנבואית רואה דברים בהירים. ומדוע לא יראתם לדבר בעבדי במשה? ואז מיד מרים נהייתה מצורעת, ומשה מבקש אל נערפנה לה. כל העם המתין לה 7 ימים, בגלל שהיא המתינה למשה כשהיה בתיבה, קיבלה שכר שכל העם המתין לה 7 ימים. אבל רואים כאן את גדולתו של משה רבנו, אפילו ביחס לנביאים האחרים. כל אדם שבא חס ושלום לדבר על משה רבנו, צריך להגיד לו, הפסוק הזה צריך להדהד לו בראש, ומדוע לא יראתם לדבר בעבדי במשה?